יש לפעמים שאתה רוצה לבדוק אם המיקרופון מחובר והכל בסדר, אבל מה, אתה נמצא בקונטרול והמיקרופון נמצא בחדר הקלטה. שם. הוא שם, ואני כאן. עכשיו, זה כאן, ואני כאן. מה אני עושה? אני הולך לכאן ומראים את הסנסיטיבית של המיקרופון. אז אני מגיע לכאן, ולוחץ על כאן, ועושה... אוי! עכשיו המיטר קופץ. אני לוחץ על ההקלטה. אז אני בודק אם המיקרופון שלי מחוות. אוי! זה... הגל הזה מעיד על זה שהמיקרופון עובד, מה שנקרא סנסיטיביות יכולה לפעמים להוריד. אוהה.